ברוכים הבאים לספרס ישראל, אני רפי בן דוד, איתי אלון פרס ובועז גולד... גולדשמיץ', סליחה, אני אחרי יותר מדי בירות ואנחנו ממש מקליטים אחרי המשחק, אז, אז תסלחו לי. או ששכחת כן. פשוט, כי הוא כבר לא היה פה תקופה. כן, גם יכול להיות. איפה... מה, מה קורה עם החוזה, בועז? אתה לא מנחה אז אתה לא מגיע? לא, פשוט היה אה, איזה ניתוח שהייתי צריך לעבור, ואמרתי, <laughs> <ב> <laughs> אני לא אעבור אותו בפגרה, אני אעבור אותו עכשיו באמצע העונה, למה? מה קרה? ופתאום אתה רואה <laughs> <היה> כמחליף <laughs> במשחק <laughs> הכי גדול <laughs> של טוטנאם בשנה האח כן. במשחק הכי, אולי הכי גדול בליגה האנגלית. למה? ראיתי אותו חוגג. אגב, אתה יודע, הוא כן תרם. הוא היה יכול לנגוח את הנגיחה של קולוסבסקי. אחוז. אבל הוא לא נגח. וזה מה שגרם לקולוסבסקי להכניס את הראש ולשלוח את השלוש-שלוש. אז מסתבר שהוא תרם. ב 2 2 אמרתי לאוהד ואדם שישבו איתי, אמרתי להם, אתם תראו מה יקרה, רישרליסון דקה 90, גול באופסייד. מוריד חולצה, מקבל צהוב, ואז סיטי במתפרצת מנצחים. האמת, ברגע שהוא נכנס, אז הבן שלי כאילו אומר, אוי, שנו, עכשיו הוא יהיה באופסיד עוד פעם. ילד בן שבע, יש לו הבחנות יותר טובות משל פרשנים וכאלה. טוב, אנחנו ממש מקליטים, בא לי להגיד שעה קלה אחרי המשחק, סתם כזה, כמו באיזה תוכנית רדיו או משהו. אבל כן, מקליטים איזה שעה אחרי המשחק. את האמת, כאילו, האנרגיות, כאילו, טירוף, כאילו, זה... כל פעם שאנחנו מגיעים למצטדיון הזה, יש איזשהו משהו, וכאילו, גם היום, עם השלוש-שלוש פסיכיים, כאילו, רויאל ובן דייוויס, גרמו לאלנד לא, לא להפקיע. ואלנד כועס על השופט, הוא לא מצליח להפקיע, השופט גרם לי לעצור את המשחק. שני השחקנים שאין להם שום קשר לבלמים, הגנה, אחד מהם, כאילו, זה, זה כאילו, הייתי אומר, אולי שניהם, לא יודעים, כאילו, שני, שני הבלמים הכי גרועים בליגה, בוא נגיד ככה, כרגע. <laughs> <laughs> רוצה, לא אתה רוצה ככה. דלאפ, רפי? אתה רוצה דלאפ? נו. No. דייוויס מגיע לגריליש, אם, זה, אם הוא לא עוצר אותו. הוא עושה לדלי קינג? בדיוק. יכול להיות שהיה היה בנבדל בכלל, בדיוק. אני גם חושב. לא בדקו את זה אפילו. יכול להיות וכה. שזה כאילו הסיבה שהוא שרק, כי הוא שרק אחרי... לא, הוא כאילו אחרי הוא הבי. שרק ממש בנגיעה לדעתי. לא יודע. לא, סתם, בכל מקרה זה... היום כוונים לא מרימים את הדגל, הם מחכים לסוף המהלך, ואז מרימים בדיעבד, ואז אומרים מקסימום עבר יתקן. אה. אני, אני, אני חושב שפשוט צריך צריך, צריך איזושהי טעות <laughs> באקסידון הזה, <laughs> אין, אין מה לעשות, זה משהו שהוא חלק מהמשחק. כן, כנראה. כן, רק שהפעם לא יעבר כדי שנראה עוד פעם את פאפ עושה את הנפילה שלו, למרות שיש נפילה אחרת שלו. האמת, מפתיע שאף אחד מאיתנו לא שם את זה כקאבר. בוז, אני מאוכזב, אתה היית צריך לשים את זה. בוא נתחיל לדבר, נראה לי נתגלגל הפוד, אולי התמונה תשתנה באמת. אתה יודע מי התגלגל פאפ? התגלגל על דשא. טוב, עצרנו רצף של שלושה הפסדים. בוא נגיד, מכל המשחקים שחשבנו שניקח נקודות, אולי זה היה האחרון. אבל מצד שני, זה גם... אלון, אתה חשבת שאם יש את הלמוד לנצח, זה... זה שם, ובסופו של דבר זה לא היה כזה רחוק. כן, אני חושב... אחרי השוויון, אני, אני ממש רציתי ש, שסון אולי ייתן עוד איזה מתפרצת אחת. כזה, אתה יודע, זה מצב של נייח שסיטי, ואז נצא למתפרצת, ואולי, אולי אפילו נצליח... אני בשיא החוצפה אומר את זה, כן? אבל... הגענו למשחק שהוא כל כך משמח וכל כך בניגוד מוכפת לכל מה שאני לפחות ציפיתי, וכאילו, אתה אומר יאללה, כאילו פאקיט, למה לא? למה לא כבר לעקוץ אותם עד הסוף, והם כבר בעצמם היו בהלם, עצבניים על עצמם כבר, שהם באמת לא הצליחו לנצל את כל המצבים האלה. אז למה לא? למה לא? באמת, לנסות לנצח וזה דה. דווקא, כמו שאז אמרתי לך, זה דווקא בתקופה הזאת שאתה מגיע הכי חסר סיכוי, הכי פצוע, הכי, כמו שאמרת, רויאל ודייוויס בהגנה, למען השם, זה לא הגיוני. וכן, זה פשוט, תשמע, אחד המשחקים המטורפים של העונה, אולי אפילו הכי מטורף שלנו, העונה. הם בסקאי ספורט, נראה לי זה בסקאי. גם ראיתי בסטרים. אז כאילו מה? נביל אמר, נביל אמר בדיוק את מה שאמרת אחרי השלישי, הוא אמר, הוא השתמש במילה דאפט, או במבטא אנגלי דאפט, שזה כאילו קצת פשוגע. הוא אמר, הם משוגעים מספיק בשביל ללכת ולנסות לנצח את זה, <laughs> הם משוגעים מספיק בשביל להפסיד את זה. נכון, כאילו, נכון. באותה מידה, בדיוק. באותה מידה זה מרגיש ככה. אני חושב שגם, אנחנו כאוהדים גם באיזשהו מקום לא אכפת לא לנו. כאילו, בוא... מה, מה שיהיה יהיה, אנחנו שמחים, אנחנו... אנחנו נה, אני נהניתי מאוד להגיע לשער השוויון הזה בדקה 68, שאתה אומר, בואנה, כאילו, למה זה לא הגיע ב-88? רק כדי שלפחות נאמין שאולי נצליח לצאת בתיקו, כי ב-68 אתה עוד אומר, טוב, בסדר, אז נפסיד 3, מה? 2, 4, 2. מה, בדקה שישית לא אמרת אותו דבר? ברור. <laughs> תחנו את האוטובוס, מה? <laughs> אבל אתה יודע שזה לא יקרה, אתה יודע שאתה צריך, בשביל להציע שם לקבל אותו, אתה צריך יותר משער אחד. ובניגוד למשחקים קודם, כאילו, שבשלושת המפסדים, קיבלת את השער הנוסף. יש כאילו, מה שסון לא הצליח לעשות בשלושה המשחקים האחרונים, הוא עשה איפה שהוא אוהב להפקיע. כאילו, הפקיע בעת אחד. עוד פעם, שער כזה שהוא דרך השוער, הוא אוהב לעשות את זה דרך אה, אדרסון. עשה את זה גם, נראה לי, בליגת האלופות אז. ואני חושב, אם מישהו רואה ביוטיוב, אז האיש מאחוריי, כאילו, בועז, מה, מה אנחנו עושים עם לא, נוסלסו? כאילו, בסופו של דבר, אתה יודע מה, אנחנו יודעים מה יקרה, הוא יהיה טוב, הוא יהיה טוב, הוא יהיה טוב, ובינואר הוא ילך לברצלונה, ואנחנו נגיד, מה נעשה עכשיו, אין לנו סנסור. חשבתי שאתה הולך להגיד משהו אחר, הוא יהיה טוב, הוא יהיה טוב, ואז הוא ייפצע. כן, השאלה מה יקרה קודם. יעבור לברצלונה, או ייפצע. תראה, קשה, קשה כאילו לשכוח את כל מה שהיה, אחרי שניים, שלושה משחקים טובים. אני אוהב שאתה מתחיל ככה עם ארגנטינאים. הם אחר כך הופכים לשחקנים הכי טובים בעולם. כן, לא, מסי דרך אגב מאוד אוהב גם את, כמו שהוא חושב שרומרו, הבלם הכי טוב בעולם, הוא אומר שהוא ממש אוהב את לוסלסו. אבל תראה, אי אפשר לשכוח עונות על גבי עונות של ערימות של חרא, שקיבלנו מלוסלסו, ולהגיד וואו. הנה הוא, הוא הגיע. הנה חנן הגיע, מה שנקרא. <laughs> אה, סוף סוף לטוטנה. רק, ב, רק ב, בזכות איזה שניים שלושה משחקים. חייב לומר לא שההופעה שלו היום הייתה מצוינת. את זה אני כן אגיד. גול מבריק. אה, אדרסון, לא יודע מה יש לו נגדנו. שוער אחר אה, כנראה לא ספג את כל השלושה האלה. סופג אולי אחד פחות, אם לא שניים, אבל כן, נוסלסו, בסופו של דבר, עושה לראשונה מאז שהוא הגיע, כמו שמצופה ממנו, וזה לתפקד את, לתפקד כמו שצריך, בהיעדר השחקן שפותח בעמדה הזאת, שזה מדיסון. ובואו נראה כמה זמן זה יחזיק. הלוואי ואני אוכל את הכובע ואני נשמע... נתן עונה מטורפת, אתה יודע, בסיום העונה אני אחגוג על זה שהוא נתן עונה מטורפת, אבל תרשה לי להישאר סקפטי ו... אתה לא רואה מצב שמדיסון חוזר ואנחנו אומרים, אה, לא צריך את מדיסון השני של סלסו. כן, כמו שזה, לא? כשמיקי ואן דה ון יבוא, אז אנחנו נתלבט. מי פותח בהגנה? יש לך ארבעה בלמי טופו למה, יש לך רומרו, מיקי ואן דה ון, רויאל ובן דייוויס, עם מי תפתח? אז אתה תיידס, שמע, בוא נפתח עם דייוויס, ואולי רויאל, נשמור אותם למשחק גביע, את רומרו וזה. לא, לגמרי. טוב, אני רוצה להגיע לרגע לשחקן ש... לדעתי הוא היה הכי טוב במשחק הזה, קולוסבסקי, או כמו שקוראים לו בשידור, קולושבשקי. אפשר ניצחון, אהבתי את החגיגה שלו, למרות שאני שונא לברון, אהבתי מאוד את החגיגה שלו בסוף. זה היה לברון, נכון? כי אני לא חזק ב-FIDNB. כן, כן. היית נכנסת טוויטר, או את מה שצייצתי, היית נותן לייק, ואומר, אוקיי, זה לברון. אבל הבנו מה קורה פה. עוד נגיע לפיד, נגיע. אז קולוסבסקי, משחק התקפי, הגנתי, עשה הכל, היה בכל מקום במגרש, כאילו, באמת, אמרו שהוא לא נותן מספרים, אז היום הוא נותן גם את המספרים. פקיעת השער היה על תקן קיין מלפני שנתיים, שהוא הגביע לקיין להפקיע את השער בדקה ה-90 עם הנגיחה, אז הפעם הוא עשה את זה, מבישול של ג'ונסון. ווואלה, כיף לראות אותו, הוא באמת, הוא די פורח כאילו בתפקיד הזה, מתחת לחלוץ בתפקיד של מדיסון, ואלון גם דיברנו על זה, כאילו פה אני ואתה דיברנו על זה, וגם לפני כן אני חושב אני ומאור דיברנו על זה בתחילת העונה, שהוא השחקן של להיות המחליף של מדיסון, לצערנו זה קרה מהר, מהר מהמצופה שמדיסון ייפצע ככה, וכולי סבסקי יצטרך לקחת את המקום הזה, אבל משחק נהדר שלו. תשמע, זה היה משחק בשל, ש... שני. אפשר בבישול. זה היה משחק שני שלו בעצם, שהוא עלה כעשר, ואז אחרי הכניסה של אויברג עבר ימינה. Mm -hmm. ווואלה, תשמע, קצת הפתעת אותי שאמרת שבעיניך הוא איש המשחק. זה מעניין, כי אני כזה קצת הסתכלתי על לוסלסו ועל הודוגי, אפילו... כאילו השוער, yeah. כאילו נתן משחק רגל מדהים. Yeah. אבל לגבי קולוספסקי, תשמע, אני חושב שאולי זה בעצם ההבדל, אתה יודע, אם אני לוקח אותו בהשוואה לכיל, נגיד, <laughs> בתור שניים שבאמת עובדים מאוד מאוד קשה ונותנים מעצמם, אבל... לרוץ לאחד... הרבה זה לא אומר שאתה עובד קשה. בדיוק, ו... וקולוספסקי הוא חיית עבודה לא נורמלית, באמת. הוא לדעתי השחקן היחיד, או מהיחידים שהשלים 90 דקות, או כמעט 90 דקות לאורך כל העונה. ואני אגיד לך את האמת, אני עדיין מצפה ממנו לא יותר. עדיין מצפה ממנו לא יותר, כל המצבים האלה שהיו שם בצד ימין, האחד על אחדים האלה, כאילו, אני מצפה לתוצאות סופיות יותר טובות, אבל אין מה להגיד, הבן אדם פשוט, כאילו, בפול פשן על המשחק, הוא נותן מעצמו מלא, גם הגנתית, מטורף, הוא היה היום באמת בכל המגרש, וכיף גדול. כן, אני מסכים לגבי... כבר אמרנו זה כמה פעמים, הוא חייב להיות טיפה יותר אגואיסט, ולבעוט בזמן. כאילו, הרבה פעמים מחפש את פס, וזה לא, לא תמיד עובד, אבל אם כבר אקסטר פס, אז בועז, ראינו גם בדקות של לחץ במחצית השנייה, שאנחנו בפיגור, או שאנחנו בשוויון, או כל, כמעט כל, אפשר להגיד כל המשחק. ההנעת כדור הזאת היא מאחורה, עם השחקנים שאתה יודע שכאילו... Wow. הם, הם אמורים לאבד איך, את, איך, את זה. איך, איך. איך אפשר, לה... זה... אני כאוהד <coughs> לא יכול לראות את הדבר הזה, אני יודע שזה נכון לעשות את זה, כי זה מוציא את השחקנים והכול, אני מבין את כל ההיגיון מאחורי זה, אבל לראות את דייוויס, לראות את רויאל, את uh, בריין חיל, עושים, כאילו יורדים ועושים את הדברים האלה, ואתה, אתה רואה שזה הולך, ל... הכדור הולך לאיבוד. גם ביסום, המחצית הראשונה היה זוועה, ועשה את כל השטויות שאפשר לעשות. נכון. אז, איך עושים את זה? ו... במשך 90 דקות, ומול הקבוצה הכי טובה בעולם. כן, זה היה, היה מורט עצבים, בלשון המעטה. ואני עוד פעם את רפרנס לסקאי. אני רואה אותך, אין סקיי. גבות, אז כאילו מרטת גם כן. גבות, כאילו לא רק עצבים. <laughs> אני אתן עוד פעם רפרנס לניוויל וקריגר וזה, שהם אמרו גם בצ'אנס הזה שם שדוקו נתן לה משקוף קורה כזה. Mm -hmm. הוא אמר, דוקו, דוקו מוצא את עצמו מול דייוויס, שזה מראה שאף אחד לא רוצה לראות. <laughs> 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 בטח, בטח לא דייוויס. <laughs> ואז אחר כך הם דיברו על זה שתמיד הכדור מגיע לרויאל. ושזה נראה כמו an accident waiting to happen. אבל, א', אני מעריך את העקביות. כאילו, יש פה זהות ברורה ולא חורגים ממנה, ואני מעריך את זה. דווקא, דווקא, אני חושב שהמודעות של דייוויס ורויאל לחולשות שלהם, הביאו לזה שהם שיחקו יחסית. באחריות ובזהירות במסגרת מה, ש... מה שהם הונחו לעשות על ידי המאמן, וכשזה לא הלך אז ראית הכדור יוצא לאיזשהו חוץ במקום להסתכן, ודווקא, דווקא מי שאתה מצפה ממנו להיות אשף בהחזקה בכדור, תנועת שטח קטן וצפוף, מסירות קצרות, מרבי סומה שהיללנו והשתפחנו וגם אני גמרתי עליו תהלל בחודש. שהראשון של העונה הזאת היה על הפנים וגרם לטעות שהביאה לגול השני, ש... שזה באמת, זה טעות של בית כלא. זה השלישי, שלישי נכון. השליש. טעות של בית כלא, זה טעות של בית כלא, של מאסר מעצ... ומעצר. זה, אתה מקבל כדור, יש לך פס פשוט החוצה, לצד, במקום זה הוא מסתובב ונכנס פנימה, על כשסביבו שחקנים, שלושה שחקנים. שחקנים. כן, בדיוק. פשוט בלתי נסלח. בלתי נסלח, ואני אני, אני כאילו מתבאס, כי אין לנו עכשיו או אופציות. כאילו, אם יש לך את uh, בן תנקור על הספסל, ואת uh, שר, וגם אוייבירג וסקיפ, אז כזה דבר, כזאת טעות, ואתה בתור אוהד יודע שמשחק הבא הוא לא פותח. Mm -hmm. אבל משחק הבא הוא יפתח. כן. למרות שראינו שיפור אצלו במחצית השנייה, הוא כאילו חטף בראש והוא השתפר, הוא עשה פחות כן, אבל אתה לא יכול לעשות טעויות כאלה. נכון. זה טעויות של בית כלא, זה... אם לא... הרי אם לא ה... לא, זה... זה... זה נוראי. כאילו, אני לא רוצה לדמיין מה קורה אם היינו מפסידים את המשחק הזה. סדר רביעי ברציפות, מפוזיציה של הובלה. היו כאילו, היינו מפסידים, מה היה קורה? כאילו, ציפינו להפסיד, זה לא ש... כאילו, השגת נקודה, זה לא שעכשיו... זה הנקודה אחת פחות, זה ההבדל. כן, אבל איך שהמשחק התפתח, וגם המומנטום, עכשיו המומנטום השלילי נעצר. זה נכון. הוא לא היה נעצר, וביום, ויש לך שבוע כבר עוד משחק. כן, בחמישי נגד וסטהאם. בעשר, בסבב הרבע נראה לי. אני מבין את מה שאתה אומר, אני גם חושב שלא היה קורה שום דבר אם היינו מפסידים, כאילו בסופו של דבר היינו, חוץ מלסמן עוד הפסד ולהגיד אוקיי. לא, מלכתחילה אתה צודק, אבל איך שהמשחק התפתח, כשהיינו ב-1-0, וכששווינו ל-2-2, אז כשאתה נמצא בנקודה הזאת, משם להגיע להפסד, זה כן נוראי. כן yeah. אני חושב שכאילו, אנחנו דיברנו בקבוצה, אז כאילו, עם האור כזה, אני אומר לו שאנחנו יכולים לשים את ה-2-1 נגיד, או לשים את ה-2-2. הוא אמר, מה זה יעזור? זה, זה יגרום להם להפקיע עוד פעם, אבל mm. יש משהו באיצטדיון הזה, יש משהו במפגשים האלה, שהופך את ה... לא הגיוני ל, ל... כאילו, למה שקורה בסופו של דבר. ממש. כי גם שלפני שנתיים שניצחנו, בוא, בוא נראה איך שנה שעברה, שרויאל מפקיע שם בכלל. אומנם זה נגמר ארבע <laughs> שתיים, אבל רויאל הפקיע. Uh, לפני שנתיים זה היה uh, קיים בדקה ה-90, ופלוס עם הנגיחה, וגם uh, יש את, uh, אם הולכים עוד אחורה, אז uh, כשוואניאמה וקווין וימר הבלמים, אנחנו רוצים שם שתיים שתיים, כאילו, אין, יש אין ספור uh, מפגשים. זכורים בהצטדיון הזה, ואיכשהו רובם הולכים לטובתנו, שזה די מדהים. כלומר, רגע, אם היציא הזה רע, אה? היציא הכל קורה שם, תקשיב, זה כאילו, זה מגי, זה לא, אין משהו אחר להסביר את זה. עוד מהגול של קראוצ'י. כן, הכל קורה בצד הזה, זה לא... זה מטורף, כאילו, הקראוצ' או יורנטה, קיין. וסון, סון שהפך את זה למגרש הביתי שלו. המפגש, כאילו. סון נגד <מסגש> סיטי זה כן. כאילו ממש... סון לא הבקיע כל חודש נובמבר. והנה, הוא רואה רק, רק עובר חודש, רואה את סיטי ומבקיע. מה, אתה חושב שזה מטורף לקחת ארבע נקודות מסיטי, העונה? זה <laughs> כאילו... <laughs> רגע, אני, אני לא בטוח תעשה זה עדיין, אני לא יודע. לא, זה לא משנה אם אתה טס, אצלנו זה בנקר, אחי. זה משחק יותר קל מלשחק נגד שיפילד, דיבלייטד. שזה לא סתם ניצחון, זה ניצחון עם רשת נקייה. אתה אומר לשים טריפל קפטן על ויקאריה באותו זמן. כן, הם לא כבשו שער אצלנו מאז שהאצטדיון נפתח. זה הזיה, תקשיב, זה כאילו, היום הוא לא הולך לישון כמו שצריך פפ. הוא לא... זה היום. הוא, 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 הוא היום עד, עד, עד שהם באים אלינו, הוא אמר שזה, שזה המטרה שלו לעונה הזאת, אחרי שהוא כן. זכה בטראבל. מטורף, כאילו, זה באמת... דרך <אח> אגב, גם על זה דיברו, על, על השובע שרואים קצת אצל סיטי. כן, מקרגר ונביל? כן, כאילו הם אומרים שה... הרי היו שם הרבה טעויות אישיות, והם אומרים שאחרי טראבל, קשה כאילו לשמר, לשחזר, את... כן, כן. כאילו לשמר את האינטנסיביות, את הדריכות הזאת, ו... וזה כנראה איזשהו סוג של סובה. אני חושב שלא מן הנמנע, שלא יודע, מה יש לפה, פה עוד איזה עונה או שתיים שם, וכבר זהו, הם התגלגלו לדור חדש. כן, כאילו, בתכלס, כשאתה משיג הכל, מה יש לך לעשות נכון. עוד? נכון. לא שאנחנו יודעים. חוץ <אח> מנקודות <אח> חוץ, אצלנו. אתה <laughs> רומז פה אבל אליפות של קבוצה שאנחנו לא רוצים שתיקח. <laughs> לא, הם עדיין יכולים לקחת אליפות והם המועמדים הברורים, אבל uh, כן. Uh, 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 כאילו, זה לא ראש בראש כרגע. זה לא נראה ראש בראש כמו שזה היה העונה שעברה, סיטי ארסנל. <laughs> אתה אומר שאנחנו עוד <laughs> נראה... יכולים להגיע לשם. השתנה המומנטום. אנחנו, ו... אנחנו, אנחנו, בגלל, בזכות פתיחת העונה המטורפת, שמנו את עצמנו בתור מועמדים לטופ פור, מועמדים לגיטימיים. אבל בלי קשר, הצמרת מאוד צפופה, יש לך את ליברפול, את סיטי, את ארסנל, אה, אני, לא, אני, לא, אני לא אגיד וילה, אה, אני לא אגיד וילה, כי הם לא באמת יכולים להתמודד על אליפות, אבל כאילו שם. ליברפול, ליברפול, סיטי, ארסנל, לדעתי לחמו... עד, ל... עד למחזורים המאוחרים יותר, השלושים פלוס, על האליפות. ועוד רביעית, או אולי גם חמישית, על הצ'מפיונס הנוספים. לא יודע, אנחנו עכשיו, uh, כאילו, <אח> ראי, שמעתי, אני חוש... לא, לא זוכר מי שמעתי שאומר את זה. שזה שאנחנו ממשיכים באותה דרך, אותה דרך, כל הזמן, לא משנה מה, אותה דרך, והנה עכשיו, אחרי שלושה משחקים שהדרך הזאת היא... כאילו גרמה לנו בסופו של דבר להפסיד בצורה כזאת או אחרת. כאילו עכשיו השגנו את הנקודות האלה. במגרש הכי, כביכול הכי קשה באירופה, מול הקבוצה הכי טובה באירופה, בגלל זה כאילו אחד המגרשים הכי קשים. בדרך שלך, בדרך של האנג'בול, בהנעת כדור מאחורה, ברויאל מוסר את זה למטר לפורו שנותן לביסומה, שנותן לקולוסבסקי והם רצים קדימה. ואתה תרוויח את זה בהמשך, ואתה תרוויח את זה כשרומרו חוזר שבוע הבא. אתה תרוויח את זה כשחודש הבא יהיה לך כבר את uh, מיקי, יהיה לך את uh, מנור, יהיה לך את מדיסון, יהיה לך uh, לא יודע מי עוד חוזר מהפציעות שלו. אתה תרוויח את זה ואתה, אני, וזה זה רק יעשה טוב לקבוצה הזאת, ואנחנו נוכל להתקדם להמשך לעונה הזאת בצורה הרבה יותר טובה. זה כמובן כל בתיאוריה, ואנחנו מקווים שזה באמת <laughs> מה שיהיה. אבל אם יצאנו אחרי הפסדים מעודדים, אז בטח שאחרי תיקו אתה אומר, אוקיי, זה... לא ציפיתי לראות את זה עובד ככה. אני יודע שעוד לא הגענו לשלב של השאלות, אבל יש לי שאלה. אפשר להגיע, יש לנו... בועז נתן לנו זמן, כאילו... בועז, אפשר לשאול שאלה? הוא עשה קאש בדלת, אז צריך לעבור לשאלות באמת. אם פוצ'טינו is magic you know, אז... איך כאילו, מה ביג אנג'? כאילו, אם הוא מצליח לעשות את הקסם הזה עם רומרו ודייוויס בהגנה, אם לא ישירו על זה שירים, כאילו... עם רויאל. עם רויאל. מה אמרתי? רומרו. רומרו. יאו, חמש שזה, רומרו. במשחק האחרון הם באמת נראו אותו דבר. במשחק האחרון של רומרו. מה, הוא בגדול... טוב, לא, לא, מחצית ראשונה מזעזעת שלו. אה, לא, תקשיב, היה איזה קטע שהוא עשה רול-אובר על הכדור, כאילו, כשהוא היה שחקן <laughs> אחרון. ונבל... לקלטת, קרה... כן? לא, מה שקרה, נקראו על זה. הוא, הוא, הוא עשה מה שהוא עשה עכשיו, אני דמיינתי. הוא עשה רול-אובר על הכדור, <laughs> שחקן לק... אחרון. לקחתי <laughs> את הבת שלי ואת הבן שלי לשחק אתמול <laughs> כדורגל באחד המגרשים פה בכפר סבא. אני רצה להצטרף, היא בת ארבע. זו עכשיו חולצה של מנור, והתלהבה מזה. וכל פעם היא עשתה, הכדור עמד, והחליטה שהיא קופצת מעל הכדור, ואז קופצת חזרה מאחור הכ... אחורה לכדור. שזה פחות או יותר מה שרויאל עושה לא במשחק, לקפוץ מעל הכדור אחורה וקדימה. תלם לקליפ, לסטורי. תשמע, <laughs> <laughs> זה היה <laughs> מדהים, זה היה פשוט מדהים. זה היה מדהים. אם אני חוזר רגע למה שאמרת, רפי, אני... נראה לי זה היה אלון, אבל בסדר. לא, אני אגיע למשל עון أو. שען. <laughs> uh, <laughs> אני, אני מאוד מעריך את אנג' על הסיפור הזה של ההתמדה בדרך, כי אחרי היום הוא נכנס לחדר ההלבשה הזה, וגם באותה מידה גם ללוי, ואומר, הנה, הוכחתי לכם. השיטה זה לא הבעיה. השיטה תעבוד. מתי שהפסדנו, זה לא בגלל השיטה. זה בגלל השחקנים, בגלל שאני צריך חיזוק, בגלל הצד המנטלי אולי, בגלל שבינואר אני צריך להעמיד פה בלם, שניים, גם לדעתי איזשהו שחקן התקפי. קשר, כי לא היה לך קשרים. נכון, אבל הבעיה היא לא בשיטה, כי הנה, אתם רואים? המשכתי בשיטה, ואני שמח שהוא לא שינה את השיטה, כי כאילו, אם אתה מפסיד, פעם, פעמיים, שלוש, ואז משנה את השיטה, יש בזה משהו... בוסטני <ש> כזה. כן, כאילו, אתה לא באמת מאמין בצדקת הדרך. וכשאתה all in, אז אתה all in. ושאפו לאנג', שאפו, שאפו, שאפו. ואם פוצ' הוא מג'יק, וואלה, אנג' הוא וויזארד, נראה לי. <laughs> לא יודע. הוויזרד, אני יודע שאתם לא בקטע של הפיד NBA, אבל הוויזרד זה לא טובים. לא טוב. אז לא. אין לי איזושהי עצה אחרת למשהו. The wizard of oz. The wizard of oz. אה, אוזי. אה? אנחנו עדיין צריכים לבוא לפרק מתישהו עם קנגרו. בובה של קנגרו. חופשי. האמת יש לבן שלי נראה לי. בפרק הבא אני אדאג. ואחרי, את האמת, מה זה, יש לנו וסטאם, ואז ביום ראשון ניו קאסם. זה צפוף, חמישי ראשון. עוד נקודה שעלתה לי בעקבות הנעת כדור הזאת באמת מאחורה, שהיא הייתה קיצונית, אוקיי? כאילו, הם הניעו כדור בתוך ה-16 על הקשקש. אתה עושה לי ספרמורת רק לחשוב על זה. וגם איבדו, כן? כאילו, היו שם כמה עיבודים מטורפים, גם בהתחלה. ואז עלתה בי איזושהי מחשבה לגבי אה, אה, השוער. אה, למה אני תמיד שוכח את השם שלו? ויקריו. ויקריו, אתה יודע. אה, והאם יכול להיות שקונטה ומוריניו שיחקו בעשרה שחקנים בעצם? בגלל אוריס? כן. יכול אה. להיות. אולי <laughs> זה ממש... משהו שאתה יודע, מלא קבוצות בפרמייר ליג החליפו שוערים לשוערים שיש להם משחק רגל, והם מעורבים מאוד בענת כדור, ואין סיכוי בעולם שאתה עובר משחק כזה עם לוריס בשער. למרות שכבר ניצחנו שם עם לוריס, כן? אבל עם סגנון משחק כזה? אין, אין סיכוי שלוריס של יכול לעבור את זה. אבל קונטה ומוריני בחיים לא בסגנון כזה. נכון, אבל אתה יודע, קח את השאלה באופן תיאורטי, מבחינת כמה השוער באמת משפיע על ההנעת כדור מאחורה, וכמה שזה תראה, אין משהו משפיע משפיע על המשחק הזה. זה משפיע לגמרי, זה כאילו חלק בלתי נפרד מהנעת הכדור, אם אין לך שוער שיודע להניע כדור. אתה לא יכול לעשות את זה, נכון? לא היה לנו את זה שנים. מצד שני היה לך גם את דייר, שאנג' די זרק אותו לפח באופן סופי, נכון? מה זה הציטוט הזה לפני המשחק? איזה ציטוט? כן, היה משהו, אני לא זוכר מה בדיוק הוא אמר. שהוא זרק אותו לפח? ככה הוא אמר את זה? כן. זה טרש, מייט. לא טרש, אין דה בין. לא, הוא לא בריטי. רוביש. זה רוביש. אני לא יודע מה הוא אמר באוסטרליה. כן, אני אקח לדבר. אבל ראינו, הוא לא בסגל היום. אבל כן, זה היה משהו בסגנון של שאלו אותו, האם כאילו, עכשיו שיש לך בעד בלמים, אתה תשקול... לשחק עם דייר, והוא פשוט אמר לא. Yeah. ראיתי משהו כזה. למרות שהוא עשה את זה בצורה, כאילו, לא לזרוק מתחת לאוטובוס, אבל... לא, no, לא לזרוק מתחת לאוטובוס, לזרוק מעל, ה... מעל הספסל, מעל היציר. <laughs> <laughs> וכאילו, אבל ראינו... אבל בצדק, בצדק. אבל אני רוצה לשאול משהו. הוא הבין שדייר לא, לא מתאים לסגנון. אנחנו תכף נעבור לשאלות, כי יש לנו עשר דקות, אבל שאלה אחרונה, שאלה שלי. אנחנו... הוא הבין שדייר לא מתאים לסגל, לסגנון הזה. אז למה בריין חיל עדיין חלק מהסגנון הזה? כאילו ראינו, הוא לא ב... קשור. בריין ב... חיל הביא לך את השער הראשון. אה... דרך אגב. כשהוא לא נגע בכדור. כן. למה, הוא הוציא שם... היה שם סיבוב, היה שם סיבוב נפלא. כן, נפלא נפלא ריץ. של בריין חיל, אה. אבל ל... לשאלתך, כמה משחקים לקח לאנג' להבין שדייר לא מתאים? ש... שניים. שניים? נתן לי שלושה. אני חושב זה צ'לסי ווולפס. הוא לא שיחק כבר נגד דינכון. היה גם בתחילת עונה. לא. לא, לא שיחק. אז שניים. אז אתה אומר שנגד ווסטאם... שניים או שלושה? ווסטאם חי לא משחק. כן. זה שני משחקים. חותם לך על זה עכשיו, דרך אגב. כן? כן, מעניין מה עם ג'ונסון פשוט. באופן חד משמעי. זה ראשון כנראה כן, ג'ונסון היה לו, ג'ונסון היה נראה בסדר, כאילו, היה לו שטויות קצת, כי לדעתי הוא חולה באיזושהי מחלה שאני חייב להציל את המולדת. לא נגעתי בכדור 40 דקות, ואני חייב להציל את המולדת, והוא, במקום למסור, הוא פשוט בעט כמה פעמים, אבל כשהוא מסר זה הגיע ל... היה רוחב אחד במחצית הראשונה שהיה רוחב מעולה לסון, שדי.אס הציע ממש לפני הרגע של סון, ובמחצית שנייה, הוא בישל קולוסבסקי, אז כאילו... ג'ונסון, תמסור, אתה יודע לעשות זה, את זה. זה היה שער לא הגיוני. זה היה מהשערים האלה שאתה אומר לעצמך, איך, איך זה נכנס הדבר הזה, כאילו... הכדור לא היה חזק, הוא היה כזה, הכדור עמד שם באוויר, ואז כולם חיכו, ואז קולוסבסקי מה? פשוט הכניס את הראש גם לפני. אין, אין שחקן אחר על המגרש שהיה, שהיה, שהיה מכניס את זה. כאילו, יש משהו בה, בהתרוממות הזאת של קולוסבסקי, שוואו, זה היה, זה רק הוא, רק הוא. Yeah, מגיע לו, מגיע לו. לגמרי. Uh, טוב, בוא נלך פה קצת שאלות uh, ממש אלינו לפני הפרק, אז uh, זה בלייב, אז כאילו, אני לא יודע מה שאלתם. Uh, יואל ניב, אין לי שום מילים, ובנושא אחר הייתי רוצה לראות את הנבחרת במצב הזה ביורו בכלל. Uh, בנבחרת, נתעסק אה? נראה לי בהמשך, אבל שאלה לא שאל גם איזה זה זה נבחרת. נבחרת <laughs> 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 ישראל או נבחרת אנגליה? Uh, או נבחרת שוודיה. אני לא יודע, ביור אז כנראה זה אנגליה, כי אף אחד מהם לא בא ביור. רגע, רגע, רגע. ישראל עוד תודח בפלייאוף האומות. אני מדמיין את אנג' בנבחרת אנגליה. איזה מטורף זה יכול להיות אחרי סאוטגייט. מייט. וואי, מה זה לא? למה זה יהרוס לך אותו? כן. יהרסו אותו? אז הנבחרת, אני לא יודע, כאילו... כל עוד סאוטגייט שם, אנחנו לא נראה כדורגל התקפי שם, אני חושב, או כדורגל כזה. יותר מזה, הוא לא ישתף את, מ... או שהוא יזרוק את מדיסון ל... ל... לאגף, זה מה שהוא עשה פעם שעברה. כן. שיעוף כבר לסאוטגייט הזה. <laughs> בדיוק. <laughs> שי יזדי, איך הוא ראה את המשחק עם כל המשחקים של ה-FA שהיו שם, ליגות נמוכות, <laughs> רקסאם וכאלו? אז הוא שואל, מה פפר רואה כשהוא עוצב את העיניים? וואו. בועז, איזה, איזה רגע הוא רואה את... אחי, איפה אתה קורא את השאלות? הסתרנו ממך, שלא תראה. מה? אבל אני עכשיו רואה תגובות אחרות, אני אומר ששי אז היא שאלה אחרת. 아, בטוויטר. 아, בחיסבוק, בטוויק, אה, בטוויטר. אתה מסתכל בפייסבוק. אה, אתה בטוויטר. אז רגע, אז מה הייתה השאלה שוב? <laughs> <laughs> מה פפרו? רואה? <laughs> מה פפרוי שהוא עוצם את העיניים? כן, מה, הוא לא רשם אותו דבר בפייסבוק? מה, הוא חושב שאנחנו נשאל שתי שאלות שלו? הוא נכנס תחת האליאס שלו. וואי, מה הוא רואה כשהוא עוצם את העיניים? איזה רגע? את אגוארו שם בנבדל? או את הרגע של היום, או... פשוט רואה את הסמל של טוטנאם. זה פיפי ראתי עליו. בדיוק, רציתי להגיד, את הסמל של טוטנאם פשוט, זה רודף אותו בחלומות. אולי את... אני באיזה מגרש. אולי את אה, סון אה, קורפץ על קיין, תופס אותו כזה, <laughs> תעד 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 את יודע. אתה יודע, כמו בימים הטובים. זה שחקנים ש... האמת, אני שאני חושב על זה. <laughs> סון וקיין, עשו משהו ביחד נגד אה, סיטי? כי סון <laughs> לא היה על המגרש שקיין הפקיע לפני שנתיים. וקיין לא היה לה מגרש ב-4-3 בליגת אלופות. אני לא בטוח שהם כאילו... אני בית אחד. כן. גם בבית. לא, סון... בבית, ס... uh, כאילו במשחק הראשון, שקיין נפצע הרי. כן, אבל סון, סון הפקיע אחריו. אה, זה אחרי שהוא ירד. כן. Um... לרוב הם לא, עושים, <coughs> לא עשו דברים ביחד. מעניין ב... ה... בניצחון <coughs> של למילה, עם הגול של למילה שם בחוץ, לא? אריקסן בשל למילה. וואו. שתיים אחד. למייל המבשל אריקסון. Hey, כן. אני לא יודע אם <laughs> סון היה שם. זה לא צריך <laughs> לבדוק, זו התקופה שסון לא היה בנקר כזה. כן. Yeah. אבל... מעניין, uh... העלית קושייה. כן, זה לפרק ש... שאלה <laughs> צריך פה כבר. את, uh, את מאייר איתנו, או אלון, אה, אלון, או מאור, הארכיונים. <laughs> כן. Uh, טוב, שאלה של עדי. עדי. עדי דוש, שבעים וארבע, זה ה... עדי דוש. יש מצב. זה נשמע כאילו אמרת עדי דוש. אמרתי לכם, אני עדיין עם הבירות והכל. בדרך כלל בימי ראשון אני משחק כדורסל ולא שיחקתי היום כדי לשתות כמו שצריך, אז תסלחו לי. הוא שאל שלוש שאלות, או יותר נכון שתיים, אחלה השלישית זה לא שאלה. בהתחשב ביכולת המאכזבת של חיל, בחמישי תעדיף לראות את קולוסבסקי במרכז או בכנף. אז בועז, אתה אמרת שחיל לא משחק בחמישי? זה שרלסון? לדעות. באגף? וקולוסבסקי באמצע? או אויבירג. לא, יש לך את... אה... כן, כן. מה, אויבירג או רישר? או ריש? מי באמצע? לא, כאילו, אם אתה... אם <אנת> אתה משחק עם ריש, זה קלאסי, ליבה. זה ריש בשמאל. ריש בשמאל. קולוסבסקי בימין, סון בחלוץ. שאלה... אלון, <אנת> ליש... לא היית <אנת> עולה עם מויבר? השאלה אם ריש יכול לשחק עכשיו 90 דקות. שאלה אם הוא יכול לשחק 5 דקות. שאלה גם מה עם ג'ונסון, אבל לדעתי... מה אמרת לך עם ג'ונסון? מה קרה לג'ונסון? לא יודע, הוא ירד, זה הרגיש כמו פציעה. למה שתכניסי אלף? <אנת> רגע, רגע, רגע. הוא שחקן הגנה היה. ריש לא יפתח. יש לך את ג'ונסון. אבל ג'ונסון פתח כבר. אז מה? נו, יש אז אויברג, אוי אויברג ייכנס, ולוסלסו בעשר. אוקיי, okay, ואז קולוסלסקי כן, בעד. בסומה, גם. בסומה, אויברג, לוסלסו, זה הקשרים. וג'ונסון, אולי ריש, סון וקולוסלסקי, מה הבעיה? Uh, בתסריט בו כולם בריאים, בינואר, ואין אף קון, אני מתאר לעצמי שזה... אליפות אפריקה? כן, כן. כן, אוקיי. מה הרכש שלדעתכם צריך להביא חוץ מבלם גיבוי? האם ג'ונסון חוליה חדשה מבחינתכם, או שווה חולצת הרכב? לא, לכולם יש משהו עם ג'ונסון, אני חושב ש... כאילו, יכול להשתפר, ברור, אבל נראה לי הוא די בסדר. זה הכל תלוי במנור, אתה יודע, פרישיץ' סיים, מנור כן. צריך לראות איך לא, הוא חוזר, ואז אתה בעצם נתקע עם ג'ונסון וחיל, כן, ואולי אירשנלסון ה... בעצם. זה נכון. לא מספיק. זהו, לא זה ההתקלה של השאלה הייתה בהנחה שכולם כשרים. שזה כבר, אתה אומר, לא הגיוני. זה כאילו, מה, זה, זה כן. גם, גם פרישיץ', כאילו? <laughs> <laughs> עד, עד <laughs> לזה, גם אוגו לוריס? <laughs> ועד, עד לאן אנחנו הולכים? <laughs> לדלי קינק. בהנחה שטייר בלם טוב. אתה מבין? כזה. אני חושב שבלמים קשר אמצע, כי אוייברג רוצה לעזור. אוייברג יישאר, אוייברג יישאר. אם כולם אבל אני חושב שזה קיצון. מישהו קיצוני כזה שיודע לשחק חלוץ גם אולי, אתה יודע, בסגנון ג'ונסון כזה. בדיוק, כן, אני מסכים. דוכו, דוכו אז בסיטי, שמעתי, הוא בסדר, לא? כן, אבל ראית, הוא לא הצליח להסתדר עם פורו. כן. אחרי ששמתי אותו קפטן בפנטזי, בכוונה. כל הכבוד. <מקרזת> אני שכחתי לעשות קפטן <מקרזת> והלכתי בנתיים, עם רוטניס. בינתיים זה הולך לי, זה הולך לי בערך. כאילו, שמתי שבוע שעבר את דיעבי קפטן, והוא יצא במחצית, ודוקו ירד בדקה חמישים ומשהו. יפה. <מח> ו... כן, הנחס <אנחנו> עובד. <laughs> לא שכאילו עשינו משהו מול וילה, אבל בסדר. <laughs> yeah. uh, טוב, עדי uh, אומר גם שזה מיקי ואן דה ון, ולא ואן דן ון. Okay, אוקיי, אני אשתדל, יש לי בעיה עם שמות קצת. בצלאל אומר, למה לא לעלות עם הנוער נגד סיטי ולתת לשחקנים מנוחה, כך או כך נפסיד, לא נפסיד, סליחה, כך או כך לא נפסיד. גידו, גידו, גידו. רעיון טוב. הנה, כבר עלה, בסוף. כן, אולי משחק בית הבא. <laughs> uh, מאור הראל, האם נכון היה להמשיך עם קול כעשר וכיל באגף, או שבדיעבד חכם יותר סלוס או כעשר מההתחלה? Uh, אני חושב שכל דבר שיגרום לכיל לרדת מהמגרש, יהיה חכם <laughs> <laughs> כרגע במצב הזה, כי באמת הוא, הוא חוליה חלשה במ... בסגל הזה. האמת היא שאני אוהב לראות את כולו באגף. עם, כאילו, עם כל הכבוד לזה שהוא בעשר ועושה עבודה לא רעה, בעיניי הוא עדיין לא עושה עבודה של עשר. הוא פשוט, הוא מחלק את הכדורים, הוא מסתובב את זה, אבל הוא לא מתקרב למה ש עשר אמור לעשות, או מה שמדיסון או לוסלסו מצליח מדי פעם לעשות. אז וואלה, הייתי במשחק בית נותן ללוסלסו את העשר. כן, אתה יודע, זה בסופו של דבר, זה התפקיד שלו. הוא גם אונפייר, <אח> תשמע, שני גולים. כן. אז uh, יכול להיות שזה באמת חכם, לנסות את זה, ונראה לי ווסטאם זה אפשרות טובה לראות uh, שינויים כאלה. ראיתי שם שמאלית, כי... על המסי. כן, uh, טוב, שי יסדי שואל שוב, בשאלה השנייה שלו, בפעם בפייסבוק, אז uh, זו שאלה שונה. איזה שכר דירה נמוך יותר כרגע, בצפון רצועת עזה או בראש של פאפ? שאלה ענקית, אחי. <laughs> שאלה פשוט יוצאת מן הכלל. טובה. משניהם <laughs> הרנט הוא פרי. <laughs> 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 אבי זכריהו שואל, מה השיר האהוב עליכם? גימי, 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 או I'm loving big anch? אלון, בתור האיש המוזיקלי פה. Um, וואי, ביג אנג' לגמרי, ואני חושב שדווקא השיר ששרים באצטדיון עם ה... אורנג' פוסטקוגלו, oh, זה באמת, זה, זה הפך להיות uh, שיר אייקורני ביציעים, וזה כל כך כיף גם לשיר את זה תוך כדי. זה, אני חושב שזה אפילו כיף, כי זה, זה שיר יציאים, מושלם. האורנג' פוסטקוגלו oh, זה השיר שתמיד רואים בסרטונים מתוך הבפנים של כן. האצטדיון. כן, שהם דופקים כזה על המעקה, כן. כן. איזה חצי שעה. עם הברזל הזה. <laughs> <laughs> קשה, <laughs> קשה. קשה לשיר את, ה, את השיר של רובי וויליאמס ביציע תוך כדי משחק. כן, יש הרבה כן, מילים שם. כי זה שם. לא שיר מרים. זהו, אז... רגע, <laughs> אבל... אמרת אלון בתור האיש המוזיקלי? סתם, אני לא יודע. <laughs> 아, אתה מנגן <laughs> על <laughs> משהו, אלון? <laughs> לא. <laughs> <laughs> אתה מנגן בו? אני מאלה ש... כן, דופקים על הברזלים, זה אני טוב. לך מה, השיר של גימי גימי זה שיר שהוא כאילו הרבה יותר מרים. פרי סתונות. כן, כן. אפשר להעביר את השאלה לניטאי, שלא היה פה תקופה, שיחזור אלינו עם תשובה. Yeah. מה, מה... Yeah. יאללה. Yeah. Uh, ש... אתה יודע איפה, איך להעסיק אותנו. Uh, שמואל חל ימיני, כל הכבוד לשחקנים, ש... כל הכבוד לשחקנים, באמת שסיטי ז... זלזלו בנו ומגיע להם על זה. קצת התביישתי במחצית הראשונה ממה שראיתי, אבל ידעתי שהיינו יותר מדי מה לעשות. בקיצור, האם זה יצאה מהבור שהיינו צריכים אחרי, כל ה... אחרי הכל? מעניין אותי הגישה של זלזלו. כן, לא אני חושב לא שזה פשוט היא. היה איזושהי הורדת אסותא של הנחת, הורידו גז. כאילו, כאילו שאננות כזאת, מחסור ברעב. Mm. אבל יכול להיות שזה קשור למה שאמרת קודם, בועז, עם הטראבל והכל. להגיע כן, ל... כן. כן. לרעב גבוה, נגד טוטנאם, שעם כל הכבוד, אחרי שלושה הפסדים ברציפות, אתה אומר, אוקיי, okay, טוטנאם. It's only זה טוטנאם. זה בא משם, זה בא משם, okay. ותראה גם מה קרה. רודרי קיבל צהוב חמישי, מפספסת וילה. גרילי שעולה ומקבל צהוב הכי מטומטם שיש, והוא מפספסת וילה. דוקו ירד, אני חושב, בגלל פציעה. כן, הוא סימן, סימן מתיחה. כן. Okay. והנה, אתה רואה, והם נושאים להביא להם קצת בעיות. אז אתה אומר, עוד ניצחון, מנצחים את ווסטה, מנצחים את ניו-קאסל, ועוקפים אותם. כן, חד משמעית. יאללה, שומרים על הבית. יידו, יידו. אם כבר יידו, אוהד ארידן שואל אם יש סיכוי לנצח עם רומרו, או שאדום דקה 44. הוא אומר הוא כשיר, כאילו, רשאי לשחק משחק הבא, לענג' יש החלטות קשות לקחת. האמת, זו החלטה באמת קשה. איזה מהם, מי יותר גרוע? דייוויס או ריאל. אולי הוא ישנה שיטה, שלושה בלמים. כן, הוא פתאום יחליט, אה, יש לי כל כך הרבה בלמים, מה אני אעשה? לא רוצה לפגוע באף אחד, אני אשחק עם שלושתם. אחלה גבר, אחלה גבר, רואה אמרסון רועד. אני יכול להגיד לכם שהבן אדם הבא ששואל את השאלה הוא אחלה גבר. ידידנו יצחק דונאט. אחלה דונאטס. דנקן דונאט. אתה לא היית פה שגילינו שיש שני דונאטים. הייתי, נו מה. התנצלות על הפרק הקודם, על דמבלה ואין כן, לא הבנו את זה, אנחנו מצטערים. כן, כן, אבל אנחנו... אתה צריך לסוגר ברור. אני אשמח לחזרה של נדון שוב, דונלס, אמרתי את זה. אחי, אני בטוויטר טבעתי את הכינוי דנקן דנקנדונלס. כן? וואלה. כן, תגיד לנו שיש שניים, שהם צריכים לפתוח סניף. אנחנו מחכים גם לפינת הטוויטר בועז, שלא תחשוב ש... כן, בטח עכשיו עם טונגי שעושה שטויות ב... טוב, יאללה. כן, צריך לסיים אותו. הוא עוד רגע... עוד רגע... לא, לא, יש. משהו קטן. כן, בסדר. טוב, זו שאלה של יצחק דונלד. נגיע בסוף. כן. לוסלסון משחק שני משחקים רצופים וכובש בשניהם. האם זה שינוי, או שמול ווסטאם הוא נפצע דקה 13 לארבעה חודשים? אשמח להימור שלכם. דקה 13 נפצע או לא? הלוי. השכיב לי מאיה על הזה. כן, אתה לוקח? אלון, אתה הולך? אתה הולך לפגוע פה בול. אתה אומר, אוכל, אתה יהיה עוד פרנצ'ייז לדנקן לדנקנדונלס. <laughs> עם הכסף הזה אני הולך לפתוח מתחרה. בבואנוס איירוס, זה יהיה עם קריאות שורוס. <laughs> <ביקון דנקן> <laughs> <דונאץ>. <laughs> קריספי קרים הוא יביא. <laughs> <laughs> אלון, נראית לו סלסור ממשיך ככה? או ש... שהארגנטינאיות שבו... תתעלה על זה. אמרתי לך פרק קודם שיש איזה מין תחושה תמיד איתו שהוא, שהוא מאוד נותן מעצמו מלא וכזה מרגיש שזהו, הוא עשה את המשחק שלו והיציבות זה שם המשחק, הוא אף פעם לא הצליח לתת מעבר ל, לא יודע, שלושה, ארבעה, חמישה גג משחקים רצופים שהוא, שהוא ביכולת טובה. כן. <אח> כן, זה נטו עניין של יציבות ותראה את <אח> בישומה. כן. כאילו היללנו אותו ובום ויש צניחה. אולי כולו סרקסקי באמת הוא היחיד ש... שהצליח לשמור על, על אותו רף לאורך כל העונה. יכול להיות שפעם ראשונה שאנחנו רואים את לוסלסו כל כך טוב, זה בגלל שפעם ראשונה הוא משחק עם מאמן שאומר לו, תחזיק בכדור ולא קח את הכדור, תעיף אותו למעלה או תיפטר ממנו כמה שיותר מהר, או תעביר את זה לקיין ולסון ותעשה, תרוצו קדימה, פתאום יש מאמן שאומר לו, אוקיי, תחזיק את הכדור, תניע את הכדור, תעשה את מה שאתה יודע לעשות. זה אנחנו רואים שני משחקים טובים שלו, למרות שעוד פעם היום פחות היה החזקת כדור, אבל עדיין היה משחק טוב שלו. Time will tell. אין לי תשובה. אני מקווה שנדע. זה פשוט, כי עד שהוא יגיע לשיא הוא ייפצע, ואז אנחנו נשכח ממנו שוב פעם. ואז הוא יחזור ונגיד, הנה, הוא כמו רכש. זה גלגל. אנחנו העברנו פה הרבה ביקורת על אוסלסו, היא אף פעם לא הייתה מקצועית. זאת הבעיה. תמיד זה היה בעניין הבריטי פה. תזכיר לי מתי הוא חתם? אני לא יודע, זה יואב יודע... 2019, הצ'נטונס. תשמע, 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 הייתה גם ביקורת מקצועית. בסדר, אבל פחות מקצועי היה. נכון, זה נכון, אבל עדיין אנחנו כולנו זוכרים את ההחמצה נגד ליברפול. בסדר, אתה כבר... יש כל כך הרבה שחקנים שהחמצו מול ליברפול. יש לך את סיסוקו, יש לך את ברכווין, כאילו, זה... נכון. כאילו, רשימה ארוכה. ואיפה הם היום? האם הם בטולטנה? רק אחד. וישבה לך היום. לגמרי, אמרתי. מוריד את הכובע על ההופעה היום. אבל אך ורק על ההופעה היום. כן. יפה. נחכה, נראה נגד ווסטאמפ עם הארגנטינאים שלהם, עם הלנזיני המניאק הזה, הם עדיין שם בכלל. ועם הוארגנטינאי, נשמע לי הוארגנטינאי לנזיני. כן. יש לו שושה לנזיני. דונלד שואל גם, סוני משחק מעולה, אם זה המפגש מול סיטי או שהוא שוב מצא את מקומו גם בלי מדיסון? זה סיטי, כאילו, הוא פשוט אוהב את סיטי. סיטי, סיטי, סיטי. התחיל כל כך גרוע, מה אנג' רואה שאנחנו לא? אני מקווה שהוא לא רואה כלום, וכמו שאמרנו פה, כמו שבועז חתם, הוא כבר לא... יראה... לא, לא, הוא לא משחק דקה נגד ווסטה, אני באמת חותם על זה. ואם יש טעויות, תבואו לבועז. אתם צריכים את הכתובת, אני אגיד לכם. הוא גם אומר, ביג אנג' בול. אז כן, לגמרי, יש לו... לביג אנג' יש חתיכת בולס, בוא נגיד ככה. לעלות ככה. שכמה. יובל ברנע, איזה שחקנים הייתם מנסים למכור בינוארים בכלל? חיל. אין דום בלה. אין דום בלה, אבל... אה, נכון, אלון חתם על זה שהוא חוזר בינואר. למכור מה, את הרשת מסעדות או אותו? לא, רק אותו בתור שחקן, אתה עדיין שומר על ה-7 מהפדיון החודשי של ה... האמת זה טוב, זה כמו מניות. כן? 50 אחוז מהכרטיס, כאילו 50 אחוז מנת שווארמה. תראה, לא נשאר... דייר, דייר זה הכי חשוב. להוציא אותו. הוא ה-dead wood הכי dead שיש בטוטנאם כרגע. זה נכון, זה נכון. לוריס, אם מתאפשר, כאילו, אין מה לעשות. זה אז היה, לוריס עדיין בקבוצה. כן. אתה, מי בכלל השוער השני שלנו כרגע? פורסטר עדיין על הספסל? כי גם לא רואים אותו. כן, הוא היה היום. על הספסל, כן. היה איזשהו משחק שהיו שני שוערים, ראיתי. אוסטין היה שם. אבל אוסטין נפצע, לא? לא, זה, לא זה, זה ווייט משהו. וויט, וויט. אה, שני. דיברנו על זה שבוע שעבר, לא? אתה לא מקשיב לפרק, בועז. <laughs> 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 תשמע, אנחנו בעיתות מלחמה, אני, אין לי זמן <laughs> להכל. <laughs> אני <laughs> צריך <laughs> לתעדף, <laughs> או שאני רואה, או שאני מקשיב. יש אנשים במילואים שמקשיבים. הוא מקשיב בחלקים, הוא <laughs> עוד לא הגיע לחלק השלישי. אז היום גם אוסטין וגם פורסטר, היום <laughs> ספסל. <laughs> <laughs> וואלה, <laughs> מה אתה <laughs> אומר? <laughs> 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 וואו, ספסל עמוק. זה בגלל שאין לנו שחקני שדה. כן. <laughs> uh, טוב, שאלה אחרונה. Uh, גם יובל ברנע, אחרי המשחק של היום, ואם השחקנים שעוד יחזרו מהפציעות, האם לדעתכם צריך להביא שחקני רכש בינואר, ואם כן, כמה? אגב, שמעתי שלפני השידור, שאמרו, אני חושב שזה הניב דוברת, שמתכננים להביא שניים-שלושה שחקנים. שהוא שמע מגורמים במועדון. הלוואי. Hmm? שחקנים, גורמים במועדון? גורמים, כן. ואנחנו יודעים שאני ש... רואים ביטחוני uh... בכיר, הוא אומר. כן. <laughs> <laughs> לא היו התראות מוקדמות. <laughs> אלה החיים. <laughs> <laughs> אז שניים, שלושה שחקנים, זה, אם זה אומר בלם, קשר ואולי אפילו חלוץ מחליף, שיכול להיות גם ווינגר, זה יכול להיות uh, חלון טוב. אבל ינואר זה חלון בעייתי להביא שחקנים טובים, אז uh, קשה לדעת מה יהיה, כאילו, באמת. חייבים בלם, זה לא... בלם וקשר זה... must להביא בינואר, ואמרתי את זה גם פה, שזה חייב לקרות uh, כמה שיותר מוקדם בתחילת ינואר, לא לחכות, כי בינואר אנחנו בלי, בלי קשרים. אז, מה, איזה uh... מטורף זה שרואים כאילו, נגיד בטיים את הכדור יורד, 10, 9, 8, 7, זה, זה, 3, 2, 1, happy year, ואז בום, יוצא ציוץ, החתמנו בלם. <laughs> ראשון לראשון. <laughs> תשמע, זה יכול להיות גאוני, כאילו מהלך... אדמין אדמי יכול לצאת ענק. בוא תגיד את זה באנגלית, נחסוך את זה, התרגום שלך, של הדיווק. בוא, <ש> <שני> <ש> נחתוך את זה, נעלה את זה, נתייג את... את, את ה... וואי, זה ענק. את האדמין? כן. מה, כאילו לתת את זה עכשיו באנגלית? ואז אתה גוזר את זה ומעלה את זה כציוץ בטוויטר? כן, אני שפשוט תגיד באנגלית, ונראה אם יהיה לי כוח לעשות את החלק השני. <laughs> בוא נראה. Just תוד... imagine. Just imagine. Oh yes. <laughs> <laughs> the admin. The admin can be a you know he could drop the best tweet of 2023 and 2024. If he if he just tweets the ball dropping in uh, Times Square with the countdown for the new years, ten, nine, eight, seven, <laughs> six, five, four, three, two.

יהפוך ויראלי? בן אדם דוהר לאליפות בגרמניה, אה, רגע, בוא, אני אעבור לטורטנר. הם נצחו היום אגב? לא, לא יודע. אחד אחד. אחד אחד? מה, אתה מדבר על... נבר קוזן. נבר קוזן, אחד אחד נגד טורטנר. טוב, לתוצאה לא רעה. נחזיר את פויט, ווינקס וטנגל. דוהר לאליפות, אמרת? דוהר לאליפות? דוהרתי לאליפות. עלי קיין כבר עם 48 שערים ב-12 משחקים במדי ביירן מינכן. זה פסיכי מה שהליגה הזאת, למרות שהמחזור הזה באנגליה היה יותר טוב מהמחזור בגרמניה, מבחינת שערים. טוב, בוא, אז אמרת 40 דקות ולקחנו לך שעה, זה עם תוספת זמן של פציעות, שתי בדיקות VAR, שישה חילופים ושישה שערים, ועם חגיגה של פולוסבסקי של ברון צ'יימס, אז זה... מצטערים בפני משק הבית שלך, שעיכבנו אותך. To ונתראה איך יש לנו עוד חמישי, אמרנו את ווסטאם, ראשון ניו קאסל. צריך לנקום בניו קאסל, יש איזשהו חשבון פתוח שם. אז אני חושב שקצת שוכחים מזה, כי זה היה שעה שעברה, ומי המאמן בכלל, אני כבר לא זוכר. סטליני או מייסון. אבל צריך לנקום. אני מתאר שהפרק הבא אחרי ניו קאסל. וואו, היה... זה, זה היה המשחק שהתחיל את הכל. התחיל את מה? זה הבסיס של הכל. ה... Okay. שיחקנו שם עם ארבעה שחקני הגנה וכאילו התלהבנו. יואו. <laughs> אני אמרתי בהתחלה שזה, בדקה הראשונה שיהיה 5-0, כאילו זה נגמר 6. קריסת הקונספציה, זה היה המשחק של קריסת הקונספציה. Yeah. אנחנו ברוח הדברים. <laughs> <laughs> כן, ממש. נראה לי <laughs> שם הפרק יהיה אלה החיים. <laughs> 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 הקאבר זה יהיה בטוח מה שיש מאחורי חברו אז. של פפפ euh, מתגלגל. בוא ננצח את וסטאם אבל. כן, ביי ביי. וסטאם. כן. אמרנו, וסטאם לא בימים רגילים זה תמיד בעייתי. חמישי, <laughs> שישי זה לא ימים טובים. <laughs> <laughs> אז יאללה, בוא אז. הלא, תודה. ראה פעם הבאה. יאללה ביי. הידו, <hido>, הידו.